לבית ברחוב בלפור, פסיק. ירושלים, פסיק. לראש ממשלתנו, בנימין נתניהו, נקודה. הנני להודיעך, אדוני ראש הממשלה, שהדרך החוקית להתחתן במדינה היא ממש לא איי איי איי. והכותל השוויוני במצב לא כל כך איי איי איי. ועתיד היהדות והכפייה הדתית איי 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 איי. והשוויון בין כל הזרמים לא איי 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 איי. עזור נא לי ביבי, אם המצב קשה, אם המצב לא טוב, נכתוב, נכתוב לביבי, נתפלל האל הטוב. אם המצב קשה, אם המצב לא טוב, נכתוב, נכתוב, נתפלל האל הטוב. עברו ימים ושנים, והדברים נשארו בדיוק אותו הדבר. לבית ברחוב בלפור, פסיק. ירושלים, פסיק. לראש ממשלתנו, בנימין נתניהו, נקודה. הנני להודיעך, אדוני ראש הממשלה, שחופש הדת במדינה שלנו כבר מזמן לא איי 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 איי. והשוויון בין כל הזרמים גם לא ממש לא איי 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 איי. ועתיד היהדות והכפייה הדתית והיחסים עם התפוצות והתחבורה הציבורית, היחס לגרים, הקבורה האזרחית, מבקשי המקלט וחוסר הסבלנות, בית משפט העליון, הסתה לגזענות, מצב הקשישים ושביתת הנכים, הם לא אבל לפחות נטע ברזילי. הביאה אלינו באירוויזיון קצת איי. אז אם המצב קשה, אם המצב לא טוב, נכתוב מכתב לביבי, נתפלל לאל הטוב. אם המצב קשה, אם המצב לא טוב, נכתוב, נכתוב, לא נתייאש ונצא. תודה. יצא לרחוב, תנועה רפורמית.